איזה כיף לנו, הגענו לפינתו של דודי פטימר, דודי פטימר, ודודי פטימר הוא חוקר מוזיקה ישראלית, וכמובן יש לו ערוץ יוטיוב מאוד מאוד מפנק, והרצאות זום שהם כמו זומבה של מוזיקה, והוא בכלל, הוא מתעד ומלמד ולומד על המוזיקה העברית וכל יופיה. אז היום, את מי אנחנו נכיר היום? אז היום, קובי, קודם כל, מה שלומך? שלומי מצוין. זה הכי חשוב. היום אני רוצה לדבר על רומן שרון, זכרו לברכה. וואי, זה זמר. רומן שרון, כן, אנחנו בין יום השואה לבין יום הזיכרון, ורומן שרון הוא חלל צה"ל. הוא נהרג בתאונת דרכים בסיני, במלחמת יום הכיפורים, ב-74. וחשבתי שאתה יודע, מן הראוי להזכיר אותו, כי רומן שרון... אין לו, אחרי שהוא הלך לעולמו, הורים שלו לא נפטרו אחרי זמן קצר, הוא היה בן יחיד, ואין כאילו מישהו שימשיך את המורשת שלו מלבד המוזיקה שלו. אז לכן מאוד חשוב להזכיר ולזכור, ורומן היה באמת זמר ענק, היה לו קול מקסים כזה, הוא היה חתיך עורמת, כן, היה סטייס ומייק ברנט ישראלי כזה. לגמרי, הוא היה מגיע בטירוף. כן, הוא היה, רגע, אתה הכרת אותו כילד? אני הכרתי אותו מאוחר יותר כשהתחלתי לחטט ולחפש. כן, אז זהו, אז גם אני הכרתי אותו דרך איזה אלבום כפול שאילה בן שחר הוציא בזמנו, ב-NMC, אני לא טועה. ובקיצור, רומן שרון היה באמת טופסטאר. אז התקופה היא ששנות ה-60 וה-70 היה את התופעה הזאת של אלילי נוער. איזה ככבו על העיתון, פוסטרים ו... ורומן היה באמת אחת ההבטחות הגדולות, הוא היה סולן של להקת חיל התותחנים, יחד במחזור של אף אוזן גרון, של עמי מנדלמן ויובל דור וקיקי רוטשטיין, שהפכו לכל עובר חביבי, והוא היה סולן של הלהקה, היה לו שם תלהיט סינדרלה, ואחרי שהוא השתחרר הוא שיחק בהצגות, הייתה הצגה לצד יזהר כהן, ואחרי זה הוא הוציא תקליט סולו שבאמת זכה להצלחה, אבל הוא כבר בגיל 16 הוציא אלבום. זה לא שהבן אדם נועד לזה, לכוכבות. הוא נקרא בהתחלה רומן צ'רנל, ככה הוא נולד. ובהצעת איתן גפני, אמר גם שלו, הוא שינה לרומן שרון, כי אז, אתה יודע, שמות גלותיים זה לא תפס בארץ. נכון. אבל זה שהוא שמר על הרומן זה בכלל, באותם ימים לא שמר על רומן גם כן. כן, על זה לא חשבתי, זה באמת מחשבה מיוחדת. ובאמת הוא היה, כל הדלתות נפתחו בפניו, הוא היה אחד הכוכבים הגדולים פה, ובסיאו הוא נהרג כשהוא נסע לבדר חיילים, לשמח חיילים, בתור התנדבות, לא במסגרת השירות הצבאי. וזה קורה לב, תכלס. אני רוצה רק לציין, ברשותך, שרומן שרון הוא לא החלל היחיד, שהיה גם זמר ונפל, גם אריה סוסף פלדמן, זכרו לברכה, נפל במלחמת ההתשה, הוא נורא, הוא היה בלהקת פיקוד צפון, היה בדרן, היה זמר צרות במשפחה, ששמוליק קראוס אחרי זה, שם זה גם סוסף פלדמן, הייתי חייב להזכיר. וואו, הבאתי שיר של, שאתה ביקשת דווקא, של רומן שרון, העולם שלי ושלך. תראה, השיר הזה, אני אומר לך, זה מופת של איזי ליסנינג ישראלי. זה נדיר שיש לנו כזה סמוז איזי ליסנינג. אולי רק ססי קשת נגע בעץ היפה הזה של האיזי ליסנינג, של השמיעה הקסומה הזאת. ואפשר לראות את המנעד הקולי שלו ואת הדרך שהוא שר בצורה כל כך קלה. וקיצור, זה פיל גוד שיר, ואני חושב שזה זיכרון מאוד מאוד טוב מזמר מעולה שהיה ואיננו עוד. לגמרי, אז רק לציין שגידי קורן מאחים ואחיות כתב את הטקסט, ורומן עצמו הלחין, ואלדד שרים, הענק, עשה את העיבוד המוזיקלי. איזה עיבוד. טוב, נשמע. לגמרי. דודי פטימר, תודה רבה לך. ברוך תהיה, שבת שלום ומבורכת. תודה רבה, שבת מבורכת, תודה. הסתכל אחי מנגד, העולם כולו משתרע למולך, למה אין
ידך מסגת לעשות או כרצונך בלי לסגת בלי גבולך הסתכל אחי מנגד צחוק הילדים לבלובן של הפרדים נערות יפות עיניים הזריחות והשקיעות בין ארבעים בין שלך העולם הזה שלי ושלך כל אשר נרצה הוא לי ולך העולם הזה שלי ושלך באשר נפנה עם כולם לעולם שמח שיש לך עוד חלק בעולם של אהבה ושל תכלת עולמך בשדות ובדרכים ממתינים לך עדיין לחלק את שעות היש והעין רק איתך העולם הזה שלי ושלך כל אשר נרצה הוא לי ולך העולם הזה שלי שלך באשר נפנה לי ולך לכולנו לעולם אם נדע איך לחלק עם כולם לעולם העולם הזה ש שלך כל אשר נרצה הוא לי ולך העולם הזה שלי ושלך באשר נפנה הוא לי ולך העולם הזה שלי ושלך כל אשר נרצה